אנחנו לומדים את מרש הדייגים, ריקוד של שלום עמר עם לחן ברזילאי. שני בני הזוג מתחילים ברגל פנימית, צעדת חילוף, החל ברגל פנימית, שתי צעדות חילוף, החל ו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך הנף, שני כיוון וצעדת חילוף, אחיזת ידיים, אנא שימו לב, אנחנו שתים בספינה במרש הדייגים, וצעדת חילוף ברגל פנימית, אחת ושתיים. בואו ניקח רק את זה, החל בפנימית ו. אחת ושתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע, שמונה. אנחנו מתקדמים ברגליים חיצוניות, בת בשמאל, בין בימין, תוך תנועת ידיים. אחת מעל אחת, אחורה. אחת מעל משקל אחורה וקדימה עם חזרה לכיוון ההתקדמות. החל ו. חילוף בפנימית, חילוף בחיצונית. דרוך הנף ופנימית. אחת מעל אחת, אחורה, אחת מעל ופעם שנייה, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, דרוך הרם חילוף, עם תנועות הידיים, פעם שלישית, שימו לב לשינוי, דרוך הנף, ואחת ושתיים, שלוש, ארבע, ארבע ספירות אחרונות, אנחנו הולכים חורה במקום, סגור וחכה. בואו רק ניקח את הפעם השלישית, החל ו... אחת ושתיים, שלוש, ארבע, דרוך הרם חילוף, אחת מעל, אחת אחור, אחורה במקום, סגור, חכה. חלק ב', שני בני הזוג רוקדים ברגל תואמת. החל ברגל ימין, חצי סיבוב ושתי פסיעות. אחת ושתיים, אחורה צעדת כפיפה, קדימה צעדת כפיפה, אחורה צעדת כפיפה. כל אחד מסתובב ימינה, סיבוב בשלוש פסיעות, על ארבע שהייה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, התקדמו שמאלה, שמאל סקל ימין, שמאל סקל ימין, שמאל הסיבוב שהייה, ימין סקל שמאל, ימין סקל שמאל, אנחנו מסתובבים יחד חצי סיבוב, בת בארבע פסיעות, בן בשלוש פסיעות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, בן שהייה על ארבע, מכאן יש לנו העברת משקל, סגור, חכה, חוזר חלק ב', ימין ושמאל, אחורה במקום, קדימה במקום, אחורה במקום, ימין הסיבוב שהייה, שמאל סקל ימין, שמאל סקל ימין, שמאל הסיבוב שהייה, ימין סקל שמאל וסיבובים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, משקל, סגור ונתחיל יחד עם המנגינה. תגיע תעזרני,